היצירה שפותחת את פרויקט שואה מחושך לאור של ג'ודי שיקגו היא הריג הנקי ששמו הנפילה. שיקגו מציעה בהסבר אחר, מקורי ומעורר מחלוקת לשאלה מדוע התרחשה השואה. את התשובה לשאלה הזו היא מנסחת בעזרת מערכת סמלים שמראה שההתחלה של השואה היא בצמיחת הפטריארכיה והסוף שלה הוא במחנות ההשמדה. באמצעות מערכת הסמלים היא טוענת שהשורשים של השואה טמונים, ואני מצטטת את שיקגו, בחוסר הצדק שטבוע במבנה העולמי של הפטריארכיה, ובתוצאה של העוצמה כפי שהוגדרה ונכפתה בידי חברות שנשלטות על ידי גברים. כלומר, ההסבר ששיקגו מציעה לא לקוח מההיסטוריה של השואה, או מהאנטישמיות, או ממצבה של גרמניה בין שתי מלחמות העולם, אלא הוא לקוח מהתיאוריות של הפמיניזם הרדיקלי. התיאוריות האלה מתמקדות בתיאור של הפטריארכיה כמערכת שמבוססת על ההנחה של עליונות הגבר. זו מערכת שמבקשת לשמור על העליונות שלה בכוח. התפיסה הזו של שיקגו מסתמכת על סופרות פמיניסטיות כמו מרילין פרנץ' שהגדירה את הפטריארכיה אידיאולוגיה לוחמנית שרואה בעוצמה ובכוח ערכים עליוניים. נתייחס עכשיו לחלק מהדימויים והמשמעויות הקיימים בעבודה המורכבת והמרובדת הזו. נקרא את היצירה משמאל לימין. היצירה נפתחת בדימוי של גברים נלחמים באלות ובאמזונות. האלות מייצגות את התרבויות המטריארכליות, חברות פרה-היסטוריות שבהן סגדו לנשים. בחברות האלה נשים זו עם כוחות פריון ובריאה, והאימהות היו אלה שעמדו בראש המשפחה והשבט. כאן שיקגו מתחברת לזרם הפמיניסטי והאומנותי של האלות הגדולות. אבל הקרב הוכרע. הגברים ניצחו. אנשים נסוגו והתקופה המטריארכלית הסתיימה. ניצחון הפטריארכיה מגולם בדמות של גבר שחורש את האדמה, שמתוארת בדמות של אישה מעין אלת אדמה שבוכה. הניצחון והשליטה של הפטריארכיה הנוצרית מיוצגים גם בדמות של ישו הצלוב. הדמות של ישו מופיעה בעבודות של אומנים יהודים רבים שעסקו בנושא השואה. היסטוריונית האומנות זיווה עמישי מייזליש טוענת שהאומנים היהודים התעמתו עם העולם הנוצרי באמצעות שימוש בסמליו שלו, ולעיתים קרובות הם זיהו את ישו כיהודי. הם השתמשו בייצוגי הצליבה שבגרימה שלה הושמו היהודים כדי להנציח את הנספים בשואה כקורבנות קדושים, קורבנות קדושים כמו ישו, וגם כדימוי שבאמצעותו הם יכלו להפנות אצבע מאשימה אל העולם הנוצרי. אתם צלבתם את היהודים שהיו חפים מפשע. אבל אצל שיקגו אפשר להבין את ישו גם כדימוי מייצג של אלוהות גברית שהחליפה וביטלה בכוח את האלוהות הנשית שמיוצגת בעבודה בדמות האלות הקדומות. הדמות של ישו היא סממן מובהק להתבססות של הפטריארכיה הנוצרית שבראשה ניצב אל גברי. בהמשך שיקגו מתמקדת בשימוש הכוחני ובניכוס של הפטריארכיה את המדעים. היא משתמשת בדימוי הידוע של דה וינצ'י, האדם הוויטרובי, שבו גוף הגבר מוצג כמופת לסימטריה של האדם ושל היקום. אבל היא מוסיפה לו חרב מדממת. שיקגו מראה שהגבר הפך את עצמו לאמת המידה היחידה למציאות, והוא עושה את זה באמצעות העוצמה והכוח שהוא משתמש בהם. בדימויים הבאים שיקגו מתארת את התקופה המודרנית, שבה היא מציגה את השואה כתוצאה של ניצול לרעה של המודרניות והמדע. זו גישה שהציג הסוציולוג היהודי זיגמונד באומן. באומן טען שהמודרניות היא לא הסיבה לשואה, אבל היא התנאי שאפשר אותה. תוצרי הפרויקט המודרני ובהם טכנולוגיה, מדע ופרקטיקות הניהול הבירוקרטיות שמנתקות את הפרט מהמערכת הכוללת, הם אלה שאפשרו את התחוללות השואה. הדימוי הראשון של התקופה הזו הוא של אישה משועבדת שמסובבת מכונה במפעל בדים. על האישה מפקח גבר שמחזיק שעון וספר שמסמלים את הנאורות והמדע. מהמכונה מזדקר חייל נאצי שמפקח על דחיסת אנשים חיים אל תוך המשרפות. מעל המשרפות יש קו ייצור של המפעל שעליו תלויים נשים, חזירים וחיות נוספות. באופן הזה שיקגו עוסקת בניצול הטכנולוגיות התעשייתיות להשמדת בני אדם. בקו הייצור של המפעל שיקגו יוצרת הגבלה גם בין היהודים לחזירים. ההשראה שלה לקשר החזותי הזה מגיעה מתחרית חזירת היהודים מהמאה ה-17, שבו מתוארת חזירה שמזינה את הילדים היהודים שלה בהשגחת השטן. חזירת היהודים הוא מוטיב ימי ביניימי נוצרי נפוץ, ששרד עד המאה ה-19, בעיקר בארצות דוברות גרמנית.
היהודים על פי הדימוי הזה מזוהים עם החיות בכלל ועם החזיר בפרט, כלומר הם לא בני אדם. בשורה הזו שיקגו מקבילה בין אנטי-פמיניזם או מיזוגיניות, שהיא שנאת נשים, לאנטישמיות. בתחילת השורה מופיעה האלה המצרית נייט, ואחריה דמויות של שתי נשים שטובות חוטים. אחריהן אישה עם קרניים, כפותה בחוט, ולצידה תיש, מטאטא, כובע מכשפה וארנק כסף. היא נשרפת באש שעולה מהכבשנים שמתוארים למטה. הדימוי האחרון בשורה הוא של אישה יהודייה שגם היא עם קרניים וגם היא נשרפת באש. האלה המצרית נייט נחשבת אלת ההריגה המצרית. לנייט ההורגת היה תפקיד מרכזי בדת המצרית, שבה נהגו לחנות את גופות המלכים ותכריכים כהכנה לחיים שלאחר המוות. הדמויות של נייט והטובות שלצידה מנוגדות לדימוי של הפועלת במפעל הבדים הממוכן שלמטה. בעוד לנייט ולטובות היה תפקיד חשוב בפולחן הדתי המצרי, הדימוי של הפועלת למטה מציג גישה מודרנית, מנוצלת, שעובדת במפעל ממוכן בפיקוח גברי. יש כאן תזכורת נוספת לירידת המעמד של נשים בתרבות הפטריארכלית המונותאיסטית. החוט של הטובות כופת אישה מקורננת שעולה באש. הסמלים של הידה כמו הכובע והמטאטא מזהים אותה כמכשפה. נשים הורגות וטובות חוטים נקשרו במאות ה-15 עד ה-18 באירופה להיותן מכשפות. באירופה של אותה התקופה השתולל ציד מכשפות גדול, ובו אלפי אנשים, ובעיקר נשים, הושמו בכישוף. קרוב למחציתם הוצאו להורג, בדרך כלל בשריפה. הנשים שהושמו בהיותן מכשפות היו פעמים רבות נשים לא קונפורמיסטיות, כמו מיילדות או מרפאות, נשים מבוגרות או רווקות שבתפקידים האלה נתפסו כקושרות קשר נגד הסדר החברתי והכלכלי של הגברים. ציד המכשפות השתקף באומנות האירופית של התקופה הזו, ובה נראו המכשפות עפות באוויר, רוקחות שיקויים ויוצרות מזג אוויר סוער. הפלך והקישור, שהם מכשירי טביעה והריגה, שמזוהים עם מלאכות נשיות, הם חלק מהסימבוליקה של המכשפה. למשל, ביצירה של דירר, המכשפה אוחזת בחישור שנראה מזדקר מבין הרגליים שלה, והוא משמש לה כלי נשק ותחליף לאיבר מין גברי. הוא מזהה את הרצון ההרסני שלה להחליף את התפקידים המגדריים. בעבודה של שיקגו ליד המכשפה המקורננת נמצא התיש. גם הוא מזוהה עם המכשפה ונחשב חיה שבאמצעותה השטן מסווה את עצמו. וביצירות אומנות המכשפות מתוארות רוכבות על תיש בדרכן לשבת המכשפות. וכאן נוצר אצל שיקגו הקשר החזותי והרעיוני שבין היהודים למכשפות. שניהם מהווים סכנה לסדר החברתי הגברי נוצרי, ושניהם היו קורבנות לרדיפה ולרצח המוני. שבת המכשפות היה טקס שבו המכשפות רקחו שיקויים, עשו כישופים, סירסו גברים וקיימו יחסי מין עם השטן. המונח שבת המכשפות הומצא על ידי סמכויות מיזוגיניות מימי הביניים שהביעו גם רגשות אנטישמיים, ובאמצעות המילה שבת הם קישרו בין הפרקטיקה הדתית של היהודים ובין הנשים הסוררות, כלומר המכשפות. התיש שמזוהה עם המכשפות מזוהה גם עם היהודי שמקושר בעצמו לשטן או לחישוף. למשל, בציור חזירת היהודים אנחנו רואים מאחור אישה יהודייה רוכבת על תיש. ולשטן עצמו יש מאפיינים יהודיים וגם מאפיינים של תיש. אף יהודי מעוקל, קרניים, ועל הצוואר טבעת שמזהה את היהודים. במקביל, לתיש יש גם סממנים של מכשפה, תפרים וגם חזה של אישה. החפיפה בין האנטי-פמיניזם לאנטישמיות נועדה לשרת את הסיפור שיצרה שיקגו כדי לענות על השאלה מדוע התרחשה השואה. התשובה של שיקגו, השואה התרחשה בגלל התרבות הפטריארכלית הנוצרית שהכניעה את מי שהגדירה שונים, אחרים, בהם היהודים והנשים, ובתקופות מסוימות בהיסטוריה כמו בזמן השואה או בתקופת ציד המכשפות נגזר עליהם גורל דומה, השמדה. בעולם הכוחני, הפטריארכלי, התרחשה השואה, ובעולם הזה שעות נוספות ממשיכות להתרחש. שיקגו טיפלה בג'נוסייד של עוד עמים בעבודה אחרת שבפרויקט שואה. ערב תערוכת הבכורה של פרויקט שואה מחושך לאור, שיקגו ציירה את הדיוקן העצמי שלה, דיוקן שכולו חשיפה של פגיעות. היא עירומה, ומגן דוד צהוב ומדמם מונח על החזה שלה. בחלק התחתון של הדיוקן היא רשמה, כולם עומדים לראות מי היא הייתה באמת,
ובין שני צידי הראש שלה היא רשמה את התשובה, יהודייה ואישה. שתי זהויות שהיא קיבלה על עצמה, שתיהן מקבילות בשוליות ובקורבנות שלהן.